זכר צדיק וקדוש לברכה. ואני יכול לומר, אני ביקשתי ממשה ניסים לומר משפט אחד, הוא לא רצה בכלל לדבר, הוא אמר זה יום שלנו, אמר לו תגיד לנו תודה, תגיד ותברך אותנו, תשמח אתנו, המשפחה פה, הבנות פה, הילדים פה, הנכדים פה, והיה לנו כבר הכנה, אנחנו כבר, הנהלת החמד כבר התקדשה איתם, זאת אומרת, למדנו כבר, התחברנו לדמות, היינו בבית, היה מרגש מאוד. אז לפני שיגיד ברכה, אני רוצה לומר, שקשור ליום הזה, אם אני לא טועה, זבולה נגיד אם אני אומר נכון, האזרח הראשון במדינת ישראל כאזרח, שהגיע לכותל המערבי ולהר הבית, שהוא לא חייל, היה הרב ניסים. הוא הגיע יחד עם הרב אונטרמן, אפילו קצת לפניו, והוא שם בכותל המערבי, היום לפני 53 שנה, ברך בשם ומלכות שהחיינו, קבע שם קביעה, או ממש למחרת, זה היום רביעי, שבשבת יגידו הלל עם ברכה, וכך נקבע ברבנות הראשית לדורות, שאומרו הלל עם ברכה, את זה קבע הרב ניסים, ואנחנו חיים מתוכו ומתפיסתו עד היום. זה ביטוי, זה ביטוי לתפיסה ה... תורנית, הציונית, הבריאה של אחינו הספרדים שהתרגשו ממדינת ישראל. דרך אגב, היום אמר לי עכשיו הרב גד באמצע שרב שלום עזר למנו ארבך, כל מי שחי באותה תקופה דיבר על הלל ביום עצמאות, הלל ביום ירושלים, ראו בזה ערך גדול מאוד. אנשים קצת נרגעו, אבל אנחנו ברוך השם לא נרגענו, אנחנו ממשיכים הלאה מאותה ברכה גדולה, ואני בזה מכריז פורמלית ורשמית, ואנחנו מאוד שמחים ומתרגשים. אנחנו לקראת השנה הזאת, והמשפחה יודעת מה מחכה לה, לא בטוח, אבל אנחנו מגיעים לקראת דברים גדולים, בעזרת השם נלמד, נזכה לגעת בשולי גלימתו של הרב. אתה רוצה לומר איזה ברכה?